תחנת ההדרכה הראשונה במנהרות הכותל נמצאת כאן, ממש בכניסה. בתחנה זו עומד דגם. אתם תשתמשו בדגם בכדי להסביר מהם בעצם הר הבית והכותל המערבי. אתם תעמדו פה. את החלקים השונים של הדגם תמצאו בחללים מתחת לדגם. מבנה הר הבית של הורדוס. החציבה מההר. בית המקדש. כיפת הסלע. בתי העיר העתיקה. זה הר המוריה, בפסגתו אבן השתייה. כך הוא נראה לפני שנבנו עליו בתי המקדש. הדגם יראה לנו מה עבר על ההר מאברהם אבינו ועד היום, ויעזור לנו להסביר מהן בעצם מנהרות הכותל. מוכנים לראות הדרכה אמיתית? לחצו על כפתור הדרכה.